לכן גלעד מורה, כתבנו לענייני משפט, מצטרף אלינו עם פרטים על גזר הדין של איציק אברג'יל. גלעד. נכון, נטילה, בוקר טוב. 3 מאסרי עולם ועוד 30 שנה, זה עונשו של יצחק אברג'יל, שעמד בראש ארגון פשיעה חובק עולם, שביצע יחד עם חייליו עבירות של רצח, עבירות סמים. ידענו שהוא יגיע למאסר עולם כי זה חובה לפי החוק ברגע שהוא הורשע ב3 מעשי רצח בגין הפיגוע הפלילי ביהודה הלוי. השופטים גם לא מרחמים על החיילים שלו, 25 שנות מאסר על אבי רוחן ועוד עונשים יחסית ממושכים לשאר האנשים. עופר בועדנה נידון ל3 מאסרי עולם שירוצו בחופף, זה כמו מאסר עולם יחיד. אנחנו נמצאים פה עם צוות ההגנה של יצחק אברג'יל, פה לידי, עורך הדין שמשון וייס, שלום. שלום וברכה. ידעת שאתה הולך לגזר דין קשה, ובכל זאת בוא נשמע מה דעתך על 7 שנים האחרונות ועל סיום הפרשה כך. טוב, כמו שאמרתי לא אחת, גזר הדין לא מפתיע אותנו, מכיוון שברגע שהוא הורשע באישומים שהוא חסול בכתב האישום, לא הופתענו מגזר הדין. אנחנו במשך 7 שנים נלחמנו על חפותו, ואני סבור שהוא עדיין חף מפשע. בית משפט לדעתי טעה בהרשעה שלו, לכן יש גם ערכאת ערעור, אנחנו נמשיך להילחם בערכאת הערעור, וזהו. דיברת קודם, היה לך ביקורת על השופטים שלא נעשה בדיוק משפט צדק, תנמק בבקשה. אין לי ביקורת על השופטים באופן ספציפי, אבל יש פה מערכת שלמה שהתגייסה כדי להרשיע אדם אחד, וההתגייסות של המערכת הזאת היא הייתה מובנית. הרגשנו את זה לאורך כל המשפט, הרגשנו את זה בקצב של המשפט, הרגשנו את זה בתקופות הקצרות שעמדו לרשותנו בהכנת ההגנה של התיק. ובכל זאת, אני סבור שיצחק אברג'יל, אשמתו, לפחות בכל הנוגע לאישומי הרצח וניסיונות ההתנגשות בזאב רוזנשטיין, אין להם בסיס, אין להם אחיזה. לא בכדי גייסו 6 עדי מדינה לצורך הוכחת אישומים כאלה, עדי מדינה שהיה להם אינטרס ברור להעיד כנגד יצחק אברג'יל. עורך דין וייס, תודה. תודה לכם. תודה. זהו, זה כך סנגורו של יצחק אברג'יל, הם, כפי הנראה, בדרך לעליון, כלומר הפרשה תמה, אבל לא תמה, יש עוד ערכאה נוספת, ואנחנו כמובן נעקוב. עד כאן מבית המשפט המחוזי בתל אביב. תודה רבה לך, גלעד מורה.